דוקטור אבי פצ'ו, מנהל בית חולים הווטרינרי ברמת גן. ערב טוב. ערב מצוין. אנחנו, כצורך הדוגמה, זוג שעומד להביא ילד לעולם, והוא מאוד מתלבט אם לקנות כלב או לא. אז קודם כל, יש איזושהי השפעה אלרגית, למשל, לבעלי חיים על נשים בהיריון? השפעה אלרגית על נשים בהיריון? לא, ממש לא. אם אתה אלרגי לפרוות כלבים או אלרגי לפרוות חתולים, אתה אלרגי לפרוות כלבים או חתולים. ההיריון הוא חסר משמעות פה, זאת לא הבעיה. לגבי להביא כלב בזמן שאישה בהיריון, אני לא חושב שזה הדבר הנכון לעשות. אם כבר יש כלב, נכנסים להיריון, הכל טוב ויפה, זה לא משנה. אם יש אפשרות, ועכשיו האישה בהיריון, עדיף שהכלב ייכנס לבית שיש בו כבר תינוק, מאשר הוא יגיע לפני התינוק. כמובן שזה יותר נכון לגבי כלבים שהם דומיננטיים, שיש להם רצון לתפוס מקום גבוה בהיררכיה של הבית, מאשר לכלב קטן כמו שיצו או פאג או פודל, שהם כלבים שהם פחות דומיננטיים ולוקחים את מקומם בהיררכיה הביתית לא בקלות. לגבי כלבים דומיננטיים, עדיף שהכלב ייכנס הביתה אחרי הילדים. כמובן שאם יש כלב בבית ויחסים להיריון זה כבר לא משהו משנה, אבל אם אפשר לבחור, עדיף שהכלב ייכנס לתוך משהו שכבר בנוי ומובנה, היררכיה ביתית, ואז שיגיע הכלב ולא ההפך. בכל מה שקשור לגידול של כלב... ומה אם... אני יש... השאלה נגיד עם תינוק, נגיד ויש תינוק בבית ואנחנו מולדים... סליחה, נאמר שיש כלב בבית ואנחנו בוחרים להביא תינוק. איך הוא יגיב לתינוק? כלומר, יש מאוד חשש ששולל כזה חסר ישע, וכלב שהנטייה שלו היא כן, אולי הוא יכול להיות אלים מדי פעם, כלומר, זה לא יצור שבאמת שולט על עצמו. אז בואו נתחיל בהתחלה. הרבה מאוד אמהות שואלות בי לקוחות שלי מהרבה מאוד שנים, גם כצעירות וגם כבנות וגם כנשים שנכנסות להיריון, מה עושים? מבחינתי, תינוק מתחיל להיות חולה ברגע שהוא עוזב את הבית והולך לגן. כל עוד התינוק בבית, עם כלב, חתול, שני כלבים וארבעה חתולים, אין לתינוק שום בעיה בחיים. תינוק מתחיל לחלות שהוא הולך לגן. בואו נגמור את האקסיומה הזאת. הראשים? כך שאין... אז בראשים. בגן יש הרבה יותר קינים ותולעים, מאשר יש בבית פרושים בגלל כלב. על הפרושים של הכלב אני יכול להשתלט בקלילות. אני שם לכלב אמפולה, אני שם לכלב קולר ונפתרה הבעיה. אני רוצה לראות את הקינה נחמה בורחת מהאימהות באותה מהירות שהפרושים בורחים מהכלב. אין גן ילדים בישראל שלא תראה את הקינה נחמה מבקרת לפחות 4 פעמים בשנה. אוקיי, אבל בואו שאני אלך שנייה אחורה, מה עם חשש להתנפלות, שהוא יקנה, שהוא פתאום, הרי זה יצור שאין לו כוח עליו, כלומר ליצור, בשלב הזה של הקיום האנושי. רוב הילדים התייחסו לכלב בתור הצעצוע הכי מגניב בגודל שלהם. שרוב התינוקות הילדים הקטנים, הכלב זה דבר יחידי שהוא בגודל שלהם, בגובה שלהם, ומתעניין בהם עוד יותר מאשר ההורים. הוא אוהב משהו מסקרן ומאוד נעים. אני אומר לאנשים שברגע שהם נכנסים להיריון, הבאתם את הילד הביתה, שאחד מכם יהיה עם הילד, השני שיהיה עם הכלב. ותחליפו, אל תיתנו לכלב להרגיש שהוא מוקצה, שהוא מלוכלך, שהוא לא רצוי, שהוא לא נעים, שאנחנו לא רוצים אותך. נהפוכו, תהפכו אותו למשהו שיראה את הילד הזה בתור חבר שלו, בתור בן משפחה שלו. תנו לו להריח אותו, תנו לו לקק אותו, ואז גם לא תהיה בעיה. אם תרחיק אותו, הכלב מתחיל לראות את זה בתור משהו שהוא רחוק. כשמשהו שהוא רחוק, הכלב מתייחס בזהירות. זהירות יכולה להתפרש בכל מיני צורות, פחדנות, תפנות וכן הלאה. אם לא תהפוך אותו למוקצה, לא תהיה שום בעיה. הרוב הבעיות נוצרות על ידי האנשים, לא על ידי הכלבים. אוקיי, רוב הכלבים יאהבו את הילדים. יש זהירות, אוקיי, אבל אתה אומר שיש כאן פוטנציאל לבעיה. כלומר, יכולה להיות איזושהי תוקפנות מסוימת מצד הכלב, אז מלבד מה שאתה אומר, יש איזה שהם אמצעים אחרים, נקשור אותו אולי בשלבים הראשונים. זה הכי גרוע שאתה יכול לעשות. אתה זוכר את המקרה של הילדה שנמשכה במרכאות מתה מהאמסטף שניתן לה נשיכה, זה קרה רק מסיבה אחת. זה קרה בגלל שאיך שהיא נולדה, הכלב נקשר בתוך חצר אי שם, רחוק מכל המשפחה, ופיתח אל הילדה את המסתמה הכי גדולה, כי הוא ראה אותה בתור זאת, שלקחה את המשפחה שלו.
וברגע שדבר היה אפשרי, הוא יתנקם בדבר הכי קרוב. בוא נגיד דבר כזה, אם אתה מחזיק כלב, שנאמר כלב שנועד, שאומן לתקיפה, זכר, אגרסיבי, דומיננטי, בין 7-8 שנים, ופתאום אתה מביא תינוק הביתה, אני לא הייתי משאיר אותו לבד עם הילד. לא יקרה, אם תעשה את זה עם שיטסו או פודל, הרבה פחות סיכוי שיקרה משהו. תעשה את זה עם גולדן או לברדור, גם כן סביר להניח שזה לא יקרה, למרות שכבר היו דברים מעולם. גם אני יודע על לברדורים דומיננטיים שנשכו תינוקות בני שנה. היו דברים מעולם. אתה לא קורא את זה בעיתונים כי זה לא פופולרי לקרוא על זה. עיתונאים עדיפים לכתוב על רוטוויילר משוגע או אמסטף פסיכי עם בעלים משוגע שנשך ככה וככה. לא אוהבים לכתוב את דברים שלא קונפורמיסטים. אבל משוב לתת לכלב את המקום בהיררכיה, להתנהג אליו בכבוד ולהתנהג אליו בתור שווה. לא לתת לו יותר ולא לתת לו פחות, וכמובן לא לתת לו גם להפוך להיות הדומיננטי שמשתלט על העולם. מעולה. תודה רבה. לא שמעתי את...